מתי לראשונה בחייכן יצא לכן להתנסות בעולם האוננות? אנחנו באנו להתמסטל פורים, חברים! Let's go! האם נשים מאוננות? או מי לדעתכן עושה את זה יותר, גברים או נשים? מאוננות? כן. נשים. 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 מתי לראשונה בחייכן יצא לכן לעשות את זה? אני עדיין בטולה. אוקיי, גם אני. Do you give up? No, I don't give up. חברים, ברוכים הבאים לסרטון מטורף, שהיום אנחנו הולכים לשאול את השאלות שאתם כל כך אוהבים. היום אנחנו הולכים לברר מתי נתחילו עם עולם האוננות, כמו שאתם אוהבים את התוכן המטורף שלי. חברים, אז בזמן הפתיח, יש לכם את הזמן המלכותי שלכם לשים את הלייק המלכותי, כמובן להירשם לערוץ אם עדיין לא עשיתם את זה, להדליק את הפעמון, לרשום איזה משהו נחמד בתגובות. אם אתם לא יודעים מה לרשום, תרשמו פשוט אייסובה. חברים, הרבה מאוד אנשים התחילו כבר להירשם לערוץ, תהיו חלק מהתומכים שלי. אני באמת משקיע את כל כולי, 2 בלילה אני פה מצלם בשבילכם תוכן. אוהב אתכם, בואו נתחיל בסרטון. בין. שמי סובה. מה שמך? טופז. נעים מאוד, אז פגשתי אותך פה היום ברוטשילד. מה מעשייך ברוטשילד? מחפשים אנשים. מחפשים אנשים? איזה אנשים? גברים, נשים, וטף. Let's go, משהו משוגעים, משוגעים כאלה. משוגעים. Let's go, אוקיי, אז אני הולך לשאול אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם תיקן הייתי? אני כנה איתך. יפה מאוד, שאלה ראשונה. האם את חושבת שאת שווה? בוודאי. בין 1 ל-10 תני לעצמך ציון. 9.5. לא נכון. 10. לא, יפה, יפה. 10 מתוך 10. כן, ככה, בדיוק, let's go. אוקיי. זה בסדר, יש פה מספיק ארסים מטומטמים, הכל בסדר. אז נמשיך הלאה בשאלון שלנו. האם נשים מאוננות? בוודאי, תמיד. יפה מאוד. מי עושה את זה יותר, גברים או נשים? נשים. נשים. מתי לראשונה בחייך יצא לך להתנסות בעולם האוננות? 14.5. יפה מאוד. מתי לראשונה בחייך יצא לך לעשות את זה? 16.5. יפה מאוד. עכשיו יש לי חידה בשבילך. מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? רגע. לא יודעת מה. לא יודעת? לא. את נכנעת? אני נכנעת. שניהם יכולים לנגוס. שניהם יכולים להריח, אבל לא לנגוס. יפה. מתוחכם, לא הייתי חושבת על זה. גם אני לא הייתי חושב על זה, זה משהו מהאינטרנט. שמי סובה, מה שמך? טל, שלום. נעים מאוד, אז פגשתי אותך פה היום ברוטשילד. מה מעשייך ברוטשילד? מסתובבת עם אחד החברים הכי טובים שלי פה, שותים בירה, נהנים. לטס גו, הכי חשוב שאתם נהנים. אז אני הולך לשאול אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם תיקן הייתי? אמיתי. יפה מאוד, שאלה ראשונה. האם את חושבת שאת שווה? 9 מתוך 10. 9 מתוך 10. 11. למה לא 10? לא, יש דברים. 10, נשמע, 10. תאהבי את עצמך כמו שאת. היום אני 10. יפה מאוד, יפה מאוד. שאלה הבאה, האם נשים מאוננות? ברור. ברור. כן. עד וחלק. אין בוקר שלו. אוקיי, מעולה. אני... בסדר, כל אחד והבחירות שלו, הכל בסדר. אז שאלה הבאה, מי עושה את זה יותר, נשים או גברים? מאוננות? כן. נשים. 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 מתי לראשונה יצא לך להתנסות בעולם האוננות? סביבות גיל 10 או 11. 10 או 11. עקפתי אותך, אני 9. ניצחתי, כן. בן אדם מגיע מאוד. ילדות רצינית. יואו. אוקיי, שאלה הבאה. כן. מתי לראשונה יצא לך להתנסות בלעשות את זה? במין? וואי, אני סחיץ. גיל 18 עם החבר שהיה לי שנתיים. אוקיי, למה? זה בסדר גמור. אופק, אוהבים אותך. אוקיי, שאלה הבאה זה יותר כחידה. מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? שניהם, לא יודעת. רגע. לא יודעת. לא יודעת? קשה לי. את נכנעת? מה זה? מה זה? שניהם אוהבים לנשנש. לנשנש? למה שגינקולוג יאהב לנשנש? זה לא. לא יודעת, איזה מוזר. את מוכנה? מוכנה לתשובה? כן, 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 כן. שניהם יכולים להריח, אבל לא לגעת. וואי. הגינקולוג שלי נוגע, אני לא יודעת מה איתך. באמת? הגינקולוג שלי לא נוגע. הוא נוגע. אחלה גינקולוג יש לך. הוא חייב לבדוק ידנית. אה, כן? או שלא חייב לבדוק ידנית? כנראה שלא. הוא בודק ידנית אבל, הוא בודק. אוקיי, בסדר גמור. נשמה, המון תודה רבה לך על התשובות שלך. שמי סובה, מה שמך? מצוין. שירן לוג. נעים מאוד. אז פגשת אותך פה היום ברוטשילד. נעים מאוד. נעים מאוד. אז מה מעשייך פה ברוטשילד? מעשייך פה ברוטשילד? יעמדו 1,000 פעם מאחורינו. כן, מוזרים. אנחנו באנו להתמסטל פורים, חברים! Let's go. אתה רץ כרגע לאוזניים לכל הצופים. הם ישרדו. כן, הם ישרדו. אם לא, אז ביי. כן, כן, זה הבעיה שלהם, כן. אוקיי, אז אני הולך לשאול אותך לגבי גברים, נשים ומה שביניהם תיקן הייתי? אני כנה איתך. יפה מאוד. אז שאלה ראשונה, האם את חושבת שאת שווה? אפשר להגיד.
יפה מאוד, תני לעצמך ציון מ-1 עד 10. יאללה, 10 מ-10, אנחנו בפורים, 10 מ-10, חברים. Let's go. רגע, ולא בפורים? ולא בפורים, דבר על זה יום אחר. יום אחר. יאללה. אוקיי, בסדר גמור, שאלה כזאת, האם נשים מעוננות? כמובן. כמובן, מצוין. אלה שמבינות עניין. מי עושה את זה יותר, גברים או נשים? נשים. נשים, אוקיי, בסדר. מתי לראשונה בחייך יצא לך להתנסות בעולם האוננות? וואו, בכיתה א'? כיתה א'? כיתה א'? איזה גיל זה? איזה גיל הייתי? 7? 7? 6? וואו, עקפת אותי, אני בגיל 9, מה זה? וואו! טוב שלך. אף פעם עוד אף אחד לא עקף אותי. בסדר, בסדר. כאילו, קיבלת פה נקודות. תמיד יש פעם ראשונה, חברים. בסדר, אז נתקדם לשאלה הבאה. נתקדם לשאלה. מתי לראשונה בחייך יצא לך לעשות את זה? יצא לי לעשות את זה עם איפה היא, לא אתם, הנה, מתי זה היה? שנתיים בערך. שנתיים? כן. אוקיי, בסדר גמור, שאלה. אבל אז היא עזבה אותי. אז היא עזבה אותה. כן, היא פשוט עזבה. בשביל מי, בשביל מי? בשביל האקס שלה. בשביל האקס שלה. אוקיי, והוא היה יותר טוב או לא? וואו, הרבה יותר טוב. הרבה יותר. וזה קשה, כי נשים עושות לי את זה. אוקיי, בסדר, שאלה הבאה. נו? מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? שליח! תגיד לי. להגיד לך? תגיד לי. שניהם יכולים להריח, אבל לא לנגוס. הוא לחש לי את זה ככה. אוקיי, סבבה, נחמד. נשמה, המון תודה רבה לך, זה היה מצוין. חיבוק. חיבוק, כפרה שלי. שמי סובה, מה שמכן? סטפני. אה? סטפני. סטפני ו? אמילי. אמילי, נעים מאוד בנות, אז פגשתי אתכם פה היום ברוטשילד. מה מסכן ברוטשילד? פשוט מנסים סתם למצוא מקום לרקוד וזהו. Let's go, זה חשוב, זה חשוב, תהנו המון היום. אז אני הולך לשאול אתכם לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי? יפה מאוד, אז השאלה הראשונה, האם אתן חושבות שאתן שוות? חד משמעית. מה? חד משמעית? חד משמעית. בין 1 ל-10, תנו לעצמכם ציון. 100. ו? אם אנחנו לא אומרים 10, אז מה זה? מה? אם אנחנו לא אומרים 10, אז מה זה? עם מה? אם לא אומרים את 10, אז אנחנו לא ביטחונים בעצמנו. היא גם 100. גם 100? היא הילדה הכי יפה שאני מכירה. Let's go, אוקיי. נשמה, אפשר לא להפריע? תודה רבה. תודה. אוקיי, אז השאלה הבאה. האם נשים מעוננות? כן. מה אמרת? אני לא שמעתי שאלה. האם נשים מעוננות? כן. כן. אוקיי, שאלה הבאה. מי מעונן יותר, גברים או נשים? גברים. אני חושבת נשים, פשוט אנחנו לא מדברות על זה כל כך הרבה. אתם לא מדברות על זה, אני חושבת שזה שווה וזה תלוי בן אדם. זה תלוי בן אדם. כן. אוקיי, מתי לראשונה בחייכן יצא לכן להתנסות בעולם האוננות? לא נמדת אני. 17? 17. הייתי אומרת כן. אוקיי, ו? לא עונה. את לא עונה. לא. אוקיי, בסדר גמור. מתי לראשונה בחייכן יצא לכן לעשות את זה? אני עדיין בתולה. אוקיי, גם אני. ו? 16. אוקיי, בסדר גמור. בנות, המון תודה רבה לכן. חברים, אני מקווה שאתם נהנים מהתוכן שלי, אני מקווה שאתם שמתם כבר את הלייק המלכותי שלכם, נרשמתם לערוץ, נדלקתם את הפעמון. אתם לא חייבים לעשות את כל זה. זה באמת, זה לא מחייב, אבל אתם באמת, אם אתם צופים בתוכן שלי, תעזרו לי. תעזרו לי, זה העזרה שלכם בשבילי. כמו שאני מצלם בשבילכם, אתם יכולים לעזור לי. אוהב אתכם, בואו נמשיך בסרטון. ביי. שמי סובה, מה שמכן? עמית. אורי. נעים מאוד. פגשתי אתכם פה היום ברוטשילד. מה מסכן ברוטשילד? ברוטשילד? סתם, יצאנו פורים, איזה אתה יודע. פורים, אווירה קצת, קצת אלכוהול. כן. Let's go, let's go, אוקיי. נגמר? טיפה. לא להגזים. מעולה, בסדר, אז אני אשאל אתכם לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי? יאללה. יפה מאוד, שאלה ראשונה. האם אתן חושבות שאתן שוות? ברור. עד משמעי. יפה מאוד, תנו לעצמכן ציון מ-1 עד 10. 100. מיליון. או, let's go, אני אוהב את הביטחון שלכן, זה מעולה. אז לשאלה הבאה, האם נשים מעוננות? לא. לא? כאילו, לא יודעת, מתאר את עצמי שכן, אנחנו לא. אתן לא. אבל בכללי כן. כן, נראה לי. אוקיי, מי לדעתכן עושה את זה יותר, גברים או נשים? גברים. גברים, חד וחלק. כן. אוקיי, מתי לראשונה בחייכן יצא לכן להתנסות בעולם האוננות? אף פעם לא. אף פעם? גם לא אף פעם. אוקיי, אז לשאלה הבאה, מתי יצא לכן לעשות את זה בפעם הראשונה בחיים? האמת שלא יצא לי. לא יצא לך, גם את זה. וואו, שום דבר, את פשוט קוראה ספרים בסופה שלי. לא ספרים, אבל לא יצא לי לעשות את זה. לא יצא לך. היא בדרך לשם. היא בדרך לשם. אוקיי, ומה את אומרת?
שאולי בגלגול הקודם. אולי בגלגול הקודם. אוקיי, בגלגול הזה עוד לא יצא לך. לא. אולי תנסי, זה יהיה מעניין. אולי. אני משדל אנשים לדברים לא טובים. אוקיי, שאלה הבאה. מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? המשולש. קרוב, קרוב מאוד. תביא לנו רמז. זה לא רמז, יש לי כבר את התשובה. אם אתם רוצים את התשובה, תגידו שאתם נכנעות. נו, אנחנו נכנעות. נכנעות? נכנעות, כן. יפה מאוד. שניהם יכולים להריח, אבל לא לטעום. שמי סובה, מה שמכן? אדר. יעלי. נעים מאוד, אז פגשתי אתכם פה היום ברוטשילד. מה מעשיכן ברוטשילד? האמת שאנחנו לא עושות כלום. לא עושות כלום? סתם, מסתובבות. ליהנות, ליהנות מרוטשילד, גם אפשרי. נכון. יפה מאוד, אז אני אשאל אתכם לגבי גברים נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי? יאללה. יפה מאוד, אז השאלה הראשונה שלי. האם אתן חושבות שאתן שוות? בוא נראה את הסוודר, שיראו. אוקיי, אין בעיה, ברור. אז תנו לעצמכם... תנו לעצמכם ציון. מ-1 עד 10. כאילו מה... תני לעצמכם ציון, מ-1 עד 10. 10, ו... אני אתת לעצמי 7 מתוך 10. למה? למה ככה? למה ככה? למה? את 10, נשמה שלי. את צריכה לאהוב את עצמך הכי ראשונה. אני אוהבת, זה לא קשור. יפה מאוד, יפה מאוד. אז זהו, הגענו ל-10, יפה מאוד. שאלה... שאלה הבאה. האם נשים מעוננות? נשים כן, אנחנו לא, אנחנו דתיות. אתן לא. אנחנו לא. אוקיי, בסדר גמור. מי לדעתכן עושה את זה יותר? גברים או נשים? גברים. גברים. גברים? חד וחלק? לא יודע, לא, לי נראה שגברים, לי נראה שגברים. נראה לה שגברים. בסדר גמור, שאלה הבאה. מתי לראשונה בחייכן יצא לכן להתנסות בעולם האוננות? בחיים לא, עדיין. בחיים לא? באמת? כן, באמת. באמת? אז אסור? אסור לצלחן? לא אסור, פשוט זה לא... לא אסור. זה לא אסור. טוב, בסדר. אז מה, מה זה? אז למה? זה כאילו, פשוט לא מדובר, אנשים... בגברים כאילו זה ידוע, אבל נשים זה לא... לא, זה פשוט לא אסור. זה לא פשוט לא אסור, אל תקשיב לה. אוקיי. אבל אסור, שאלים אסור, אז אני אומרת שאסור. בסדר, אסור. זה כאילו... לגברים אסור. אוקיי, בסדר, שאלה. שאלה הבאה, חג שמח, אני בא עם שמח. אנחנו באמצע רעיון פשוט. אני באמת מפורסמת, לא להפריע. אז אני איתי? אנחנו איתך. יש, יופי, שאלה הבאה. מתי לראשונה בחייכן יצא לכן לעשות את זה? עדיין לא. עדיין לא? עדיין. גם לא? אוקיי, שאלה. לא, את לא. שאלה הבאה. מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? לא יודעת, מה? שניהם יכולים להריח, אבל לא לטעום. עדיין לא הבנתי? עכשיו הבנתי. יפה. בנות, המון תודה רבה לכן. זה שמי סובה, מה שמכן? אני דנה. גל. גאיה. עוד היה. נעים מאוד, אז פגשתי אתכן פה ברוטשילד. מה מעשיכן ברוטשילד? הארק מקבי. מה? הארק מקבי. אוי, באבוי. איזה הארק? הארק האלי, מוזו. אלית, אלית. לא, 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 בלי בירו. אשקלון? חבר'ה, לא להפריע, בבקשה. יש, אוקיי. אז אני הולך לשאול אתכם לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי. אוקיי, ברור. יפה מאוד. שאלה ראשונה, האם אתן חושבות שאתן שוות? כן, מאוד. חד משמעית, ברור. יפה מאוד, כל אחת נותנת לעצמה ציון מ-1 עד 10? איזה 7? 9. 10. בנות, אני אאכזב את כולכן, כולכן 10. כולכן 10, באמת, עם הביטחון העצמי קדימה למעלה. אוקיי, אני אשאל שאלה הבאה. האם נשים מעוננות? מי שרוצה. מי שרוצה. כן, מי שרוצה. ומי שלא רוצה? לא כל אחת עשה את זה. מעוננות, מעוננות, הן סתם מתייפפות, הן מעוננות יפה יפה, מעוננות כפרה. מעולה, בסדר גמור. שאלה הבאה, מי עושה את זה יותר, גברים או נשים? נשים. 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 גברים. על גברים, קל. נשים, אתה לא יודע מה קורה שם, נשים. אני לא יודע. נשים, נשים. את רוצה לספר לנו מה קורה שם? תמשיך, שאלה הבאה. תמשיך. בטח. אוקיי, בסדר גמור, שאלה הבאה. באיזה גיל יצא לכן להתנסות בעולם האוננות? 16? 16. בוא נעד. אוקיי. לפני שנה. לפני שנה? עילום שם. עילום שם. עילום שם ו? וואלה, גיל מוקדם, אני לא אגיד. גיל מוקדם, את לא תגידי. אוקיי, בסדר גמור, שאלה הבאה. מתי יצא לכן לעשות את זה בפעם הראשונה בחיים שלכן? 15, 9 חודשים ו-21 ימים. מה? עוד היה. אורלי, מה את רוצה? זה כתוב. אוקיי, אוקיי. נורא חושרמוטה. אוקיי, ו? 15. חייבה? 18.
לא זוכר. מה? לא זוכר. אני לא זוכר. אם תפעל את זה לטיקטוק, אתה מת, אני מודיע לך מראש. אה, אבל זה העניין. אתה מת. אבל זה העניין. אז תמות. אז תראה, אני הולך למות. תמות. אוקיי, שאלה הבאה. אני מודיע לך מראש. אתן מוכנות? נו, כן. מה משותף לשליח פיצה ולגינקולוג? שאלת פורנו שמנו. מה? ואני בעייתית יבת זונה, ואני לא מאה. מה אתן אומרות? לא יודעת. מה משותף לשליח פיצה ולגינקולוג? אני סתום. וואו. רגע, מה משותף בין שליח פיצה לגינקולוג? נכון. שתיהם נכנסים לתוך הבית שלך. קרוב, קרוב. הסיגית שלי. קרוב. זה הגרסה שלך, אני יכול לתת לך את הגרסה שלי. שניהם יכולים להריח, אבל לא לגעת. למה גניקולוג? עולה לי כל העם. מה קשור? גניקולוג נוגע. באמת? נראה לי יש לך גניקולוג לא נכון. יש לי אישה, היא נוגעת. יש מי סובה מה שמכן? What's your name? סובה. סובה? Yes. מורגן, סיגל. היי. סיגל, נעים מאוד. אז פגשת אתכם פה היום ברוטשילד. מה מעשיכם ברוטשילד? סיימנו את הערב. סיימת את הערב? כן. אוקיי, בסדר גמור. אז אני הולך לשאול אתכם לגבי גברים, נשים ומה שביניהם. תהיו כנות איתי? כן. אוקיי, שאלה ראשונה. האם אתן חושבות שאתן שוות? כן. יפה מאוד. תנו לעצמכם ציון מ-1 עד 10. 20. אוקיי, ו? 20. אוקיי, בסדר גמור. שאלה. We're fucking princesses. princesses. אוקיי, let's go. אוקיי, אז שאלה כזאת. It's gonna be on YouTube. Yeah, it's gonna be on YouTube. I think we're doing it. אוקיי, אז שאלה כזאת. YouTube. האם נשים מעוננות? What does that mean? I don't. Do girl. I don't. Personally, I have a boyfriend. Wait, I don't understand the meaning of the word. Do you jerk off? Do women jerk off? Yes, every woman does. Every woman. I personally don't. Okay, you're different. No. אוקיי, בסדר גמור, השאלה הבאה. מי עושה את זה יותר, גברים או נשים? גברים. גברים? כן, עובדה. אוקיי, בסדר גמור. Get a man to put for them. אוקיי, איזה כיף להן, איזה כיף להן. No, men are weak and basic, that's all. אוקיי, אוקיי. Yeah, you know it. Yeah, I know, I'm so weak. אוקיי, אז next question. מתי לראשונה בחייכן יצא לכן להתנסות בעולם האוננות? Wow, I don't know. When I was locked in a fuck my home. You was locked? I was locked in my home. What age it was? COVID, corona. Ah, it's a corona. Yeah. Okay, ve? Wow, I don't remember. You don't remember? I was little. היית קטנה. Girl, כן. אוקיי, אוקיי, שאלה הבאה. Aired, aired, aired. Oh my god, if I lose my job because of you... מה, מה? If I lose my job because of you... Okay, so? It's your fault. No, I hope it's not. Well, please don't. He's just trying to get us to be honest. Yeah, I'm honest. It's rare. Yeah, just be honest. It's cool. I was 20. Okay, so... Wow, okay, אז אתן מוכנות לשאלה הבאה? הופ. I don't know. הופ, סורי. אתן מוכנות לשאלה הבאה? אוקיי. מתי לראשונה... One more? Yeah. מתי לראשונה יצא לכן לעשות את זה? Sex? Yes. 16 and a half. אוקיי, קרוב, קרוב. אז יש לנו עוד שאלה אחת, אתן מוכנות? אוקיי. מה משותף לשליח פיצה וגינקולוג? He delivers a service. מה, מה, מה? He delivers a very important service. גם, זה נכון, אבל... He gives me pizza and makes me happy. The gynecologist gives me service and... I don't... לא נראה לי שהוא עושה לך happy, גינקולוג עושה לך happy. No, he doesn't make me happy, but he makes me healthy. Healthy, אבל האם השליח פיצה עושה אותך healthy? משהו משותף ביניהם. No. אוקיי, אתן נכנעות? מה? אתן נכנעות? Do you give up? No, I don't give up, you fucking... No. Okay, okay. So tell me your opinion. A gynecologist is a man or a woman who makes women with their bodies feel healthy and... Yes, but what's the common between the pizza delivery guy and the gynecologist? We order it. Does he have to be a guy or can he also be a girl? It doesn't matter. So then... אתן נכנעות? No. No. Okay, no, let us think. Never give up. Never give up. Let's go. What do you think? Pizza delivery guy who makes us super happy because he delivers. Well, you know what you get. Yeah. You're going to get possibly a shitty service, possibly a great service. You just got to spread your legs and wait. Okay, אני אספר לכם את התשובה. אתן מוכנות? כן.
שניהם יכולים להריח, אבל לא לנגוס. I don't know what they both can smell, but they can't bite. Well, I don't get it. Yeah, okay, so no, they can smell the pizza we ordered, but he can't, like, have it. And the gynecologist can, like, understand our smells and not get into it. Well, I still think that they both do a decent job. But a lot of my gynecologists have been female, so what do you have to say about that? I don't know, they still can't bite. She was still can't bite. Sensitive, yes. True. I guess it's about the pizza man, so... בנות, המון תודה רבה לכן, זה חברים, אז הגעתם לסוף הסרטון, תודה רבה שצפיתם בהכל, אני מקווה שנהניתם מכל התוכן הזה, כי אני עושה את זה בשבילכם. חבר'ה, 3 פאקינג בלילה. זה כבר כל כך מאוחר, אני כבר לא עומד על הרגליים, אני מעוך, אבל הגעתם לסוף. זה אומר שיש לי קצת רגע של שלווה, ובנינוחות לבקש ממכם, חברים, בבקשה. אני באמת מבקש ממכם מכל הלב, תשימו את הלייק המלכותי שלכם, וכמובן, תירשמו לערוץ, כי הרבה מאוד אנשים לא רוצים להירשם לערוץ, אחי, אבל אני עושה את התוכן הזה בשביל בשבילכם, אתם נהנים ממנו, אתם כרגע צפיתם בכל הסרטון שלי מההתחלה עד הסוף. זה אומר שאתם תפרגנו לי ממש בקטנה, ממש בקטנה. אוהב אתכם חברים, נתראה בסרטון הבא, ביום חמישי, 8:00, הייתי איתכם, סובה, ביי.